ב7 לאוקטובר היינו בבית, אפשר רואה את כל ההודעות שלא נהנו, חברים לצוות והמפקד, נכנס לאוטו וישר נוסע מהר מאוד לבסיס. בומים ופיצוצים מאוד מאוד חזקים והזעקות של צבע אדום. הרדנו את עצמנו ועפנו לאוטו. שבת מאוד קשוחה לקהילה שבה אני גר. צריכים להבין מי נפל. כתבתי הודעה לכל החניכים שאנחנו נכנסים לזמן מלחמה, ואנחנו נעשה מה שידרש מאיתנו כדי לעשות מה שטוב עבור מדינת ישראל. בערב אני מבין שהרבה משדרת הניהול של העמותה ושל המכינות גויסו. מכינת עניב היקרה, אני רוצה לאחל לכם שבת שלום. הזדמנות אולי להגיד תודה על מי שאתם ועל כל העשייה. צריך לנסות לעשות הכל כדי לשמור על השגרה, כדי לשמור על הדופק. מכל הארץ הגיעו בעלי תפקידים בעבר, בוגרים שלנו ומרצים שלנו, ותפסו את המקומות של בעלי התפקידים שהלכו למילואים, מראה על החוסן הארגוני ברמת היכולת להוציא פעולות בזמן משבר. כבר ב8 באוקטובר מגיעות משפחות מפונות. זה נדחה במכינה. מספר ימים אחרי זה כבר מכיניסטים הגיעים לעזור. דבר ראשון שאמרו לנו היה שחשוב להתחיל לנקות ולפנות מקלטים בצפון. זה היה ברור שזה משהו עמותתי משותף לכולנו. שבוע השני במלחמה כבר הורדנו את הקבוצה הראשונה הגדולה לאילת, בתוכניות הפעלה לנוער, אפילו למבוגרים שהגיעו למלון. התאילנדים שלי הזמינו אותי לשיחה ואמרו לי, שמע, אנחנו הולכים. הבנו שאנחנו הולכים להיכנס לבעיה אמיתית. בעצם הקרקע נשמטת מתחת לרגליים. אז בשלב יחסית מהיר, החבר'ה מרוח הערבה בעצם התגייסו, ואז התחלנו להבין רגע שיש לנו פה עוד איזשהו פתרון. אני רוצה לעזור למשק ולעזור בחקלאות. אז אמרתי, אני ארד לערבה. אז באתי ועבדתי חודש וחצי במטע של בחור שהלך למילואים מ-69. תמיד כזה מתחיל מה קורה, ואז מאיפה אתה בערי, ופשוט נגמרות לך מילים. ולאט לאט עם הזמן אתה פשוט מדבר איתם, מנסה להתעסק לא במלחמה ועושה איתם כיף. אמא שזקוקה ל3 שעות שקט או עזרה או תמיכה, אז היא שלחה לי מכיניסטים והם לקחו אותם למגרש. אני זוכרת שהמכיניסטים, הם מתחילים לשחק איתם כדור. ואני מסתכלת על זה מהצד ואני רגע יושבת. רגע לנשום, רגע להתפנות, רגע לענות לוואטסאפ. וגם החוות בין השיטים שהרגשתי כאילו אני במקום בטוח. חלק של ההתנדבויות זה הדבר הכי משמעותי שהיה לי השנה. באמת מרגיש שיש לי זכות לקחת חלק. יצאתי מאוד מחוזק ובטוח במה שרוח הערבה יכולה לספק, גם עבור המקום, הערבה, ובכלל לכל החברה בישראל, שהוכיחה את עצמה בשעת המבחן הזאת.